ברשות ראש הישיבה, הרב יצחק, ברשות הרבים, תלמידים יקרים, אברכים, חשובים. היום אנחנו נלמד תובנות חדשות בהסבר הגמרא במסכת מנחות, העוסקת בדו שיח בין משה רבנו לקדוש ברוך הוא, כאשר משה רבנו שואל מדוע לא ניתנת תורה על ידיו של רבי עקיבא, והקדוש ברוך הוא עונה לו תשובה שהיא קשה, לא ברורה, שתוק כך עלה במחשבה. מה זה שתוק כך עלה במחשבה לפניי? אבל אנחנו נתחיל בגמרא המפורסמת, סוף מסכת מכות, שגם היא עוסקת ברבי עקיבא ובחכמים. וכבר היה רבן גמליאל ורבי אלעזר בן עזריה ורבי יהושע ורבי עקיבא מהלכין בדרך, ושמעו כל המונה של רומי. בריחוק 120 מיל, התחילו הם בוכין ורבי עקיבא משחק. אמרו לו, מפני מה אתה משחק? אמר להם, ואתם מפני מה אתם בוכים? אמרו לו, קושיים שמשתחווים לעצבים ומקטרים לעבודת כוכבים, יושבים לבטח והשקט, ואנחנו בית אדום רגלי אלוהינו שרוף באש ולא נבכה. אמר להם, איך אני משחק? ומה לעוברי רצונו כך, לעושה רצונו על אחת כמה וכמה? שוב פעם אחת היו עולים לירושלים, כיוון שהגיעו להר הצופים, קראו בגדיהם. כיוון שהגיעו להר הבית, ראו שועל שיצא מבית קודשי הקודשים, התחילו הן בוכין ורבי עקיבא משחק. אמרו לו, מפני מה אתה משחק? אמר להם, אתם, מפני מה אתם בוכים? אמרו לו, מקום שכתוב בו, בזר הקרב יומת, ועכשיו שועלים ילכו בו, ולא נבכה. אמר להם, לכך אני משחק. נכתיב והעיד עלי עדים נאמנים, את אוריה הכהן ואת זכריה בן יברכיהו, וכי מה העניין, אוריה אצל זכריה, אוריה במקדש ראשון וזכריה במקדש שני, אלא תלה כתוב נבואתו של זכריה בנבואתו של אוריה. ואוריה כתיב, לכן בגללכם ציון שדה תחרש, וירושלים מעין תהיה, והר הבית לבמות יער. מזכריה כתיב, עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים. עד שלא נתקיימה נבואתו של אוריה, הייתי מתיירא שלא נתקיים נבואתו של זכריה. עכשיו שהתקיימה נבואתו של אוריה, וידוע שנבואתו של זכריה מתקיימת, בלשון הזה אמרו לו, עקיבא ניחמתנו, עקיבא ניחמתנו. פה אנחנו רואים חלק מדמותו של רבי עקיבא, כאשר בעצם חכמי ישראל ביטאו את הרגשות, רגשות הצער והבכי על חורבן הבית, ששואלים ילכו בו, ועל העובדה ששם בקיסריה הרומים שלטו בארץ ישראל, וקיסריה היו אמפיתיאטרון, היה אמפיתיאטרון, והיו שם עושים משחקים גלדיאטוריים, וכל המונם עולה לשמיים. אז יש פה ניגוד משווע. צד אחד, עובדי עבודה זרה משתחבים לאלילים, שונאי ישראל, והם למעלה, ואילו בית המקדש, ביתו של בורא עולם, חרב ושואלים ילכו. בעצם, התגובה הטבעית של כל אחד מאיתנו היה לבכות ולהצטער ולא להבין. ככה גמרא מסכת יומא מספרת על הנביאים שלא אמרו, הגיבור והנורא, ירמיהו, דניאל. והגמרא שם שואלת, איך יכול להיות שמשה רבנו אומר, האל הגדול, הגיבור והנורא, והם לא אומרים, רק הגדול, רק הגיבור. ואומרים, היה גבורותיו, היה נורותיו. ואז שם הגמרא עונה, מתוך שאמיתי הוא לא כזבו בו. כלומר, הנביאים ביטאו את תחושותיהם הכנות, האמיתיות, למרות שידעו בשכל, ודאי האל הגדול גבוה ונורא, אבל לא יכלו לבטא את זה, מעומק הרגש.
ידעו שהקדוש ברוך הוא מבין אותם, לא יקפיד עליהם. כאילו זה האמת, זה מה שרואים. שכנסת הגדולה החזירו עטרה ליושנה. גם פה, חכמי ישראל הפורסמים, רבן גמליאל, רבי אליעזר, רבי יהושע. טוב, אז נניח שרבי עקיבא לא היה בוכה, אלא אדיש, אבל משחק, או צוחק, או אם שואל יוצא, ולא רק זה, אלא גם שואל אותם מפני מה אתם בוכים, הוא לא מבין. גם צוחק, גם לא מבין איך הם בוכים. אז רבי עקיבא היה יצוק מחומר מיוחד. והוא מסביר להם, המונה של רומי, מה אתם רואים שהם למעלה? זה אומר רצונו כך, אז עושה רצונו עוד יותר למעלה. לא רואים את זה, נכון? אבל פשוט, שאם כך, שכר עורר רצונו, מה איזה שכר עושה רצונו? והפעם השנייה, אומר להם, אתם רואים את החורבן, אתם רואים את השואל. אני רואה בחורבן את הישועה, אני רואה בחורבן את התקומה, אני רואה בחורבן את הגאולה, כי אי אפשר שתהיה גאולה בלי חורבן לפניה, כיוון שהחורבן בעצם מאפשר הקמת יסודות חדשים בריאים של האומה. בית המקדש שנחרב היה במקום מקום שמעלה את עם ישראל בדרגת הרוחניות, הוא היה גורם להם לחטוא, כי הם היו סומכים על בית המקדש שלא יחרב, ואומרים היכל השם, היכל השם, כמו שכתוב בספר ירמיהו, פרק ז', כל הנבואה שם. אז ברגע שהתקיימה נבואתו של אוריה, הר הבית לבמות יער, אכן זה נכון, אז אי אפשר שלא יקום אחרי זה, לא תקום נבואתו של זכריה. אבל אי אפשר שתקום נבואתו של זכריה לפני שתקום נבואתו של אוריה. אי אפשר שיהיה בניין חדש לפני שיהרס היסוד הקודם שהוא לא מתאים. כן. זאת אומרת, גם ברגעים הכי קשים, רבי עקיבא מוצא נחמה, ולא רק נחמה, אלא אצלהם זה הנחמה, אצלו זה היה שחוק. בכלל לא נחמה, לא צריך להתנחם. אני הקדמתי את הגמרות האלה. קודם כל, כי אנחנו נמצאים בראש חודש אב, לפני תשעה באב, בימים שהם ימי צער לעם ישראל. אבל מכאן אני עובר במהירות אל אותה גמרה שאני רוצה להסביר. הגמרה מסכת מנחות בדף כ"ט עמוד ב' אומרת כך, אמר רב יהודה אמר רב, בשעה שעלה משה למרום, מצאו להקדוש ברוך הוא שיושב וקושר כתרים לאותיות, התגים, אמר לפניו, ריבונו של עולם, מי מעכב על ידך? אמר לו, אדם אחד יש, שעתיד להיות בסוף כמה דורות, ועקיבא בן יוסף שמו, שעתיד לדרוש על כל קוץ וקוץ, תילי תילין של הלכות, כל תג ותג. אמר לפניו, ריבונו של עולם, הראהו לי. אמר לו, חזור לאחוריך. חזר לאחוריו. הלך וישב בסוף שמונה שורות, ולא יודע מה הם אומרים. תשש כוחו. כיוון שהגיע לדבר אחד, אמרו את המידה אברבי, מיני לך? אמר להם, הלכה למשה מסיני, התיישבה דעתו. אז לא ברור, מה הוא לא הבין? למה הוא לא הבין? אז מה אם הוא אמר, הלכה למשה מסיני, למה ככה נתיישבה דעתו? יקרה מייקה סבר, אבל בסוף מייקה סבר. חזר הוא בא לפני הקדוש ברוך הוא, אמר לפניו, ריבונו של עולם, יש לך אדם כזה ואתה נותן תורה על ידי? ואז פתאום, הקדוש ברוך הוא משיב לו תשובה מאוד קשה, מאוד נוקבת. קשה להבין אותה, שתוק. כך עלה במחשבה לפניי. מה זה שתוק? ומה זה כך עלה במחשבה לפניי?
אמר לפניו, ריבונו של עולם, הריתני תורתו, הראני שכרו. אמר לו, חזור לאחוריך. חזר לאחוריו, ראה ששוקלין בשרו במקולין. סרקו את בשרו בסרקות של ברזל, עוד מכרו את הבשר שלו. אמר לפניו, ריבונו של עולם, זאת תורה וזו שכרה? אמר לו, שתוק, כך עליו מחשבה לפניי. ואין מבין מה משה טוען, מה הקדוש ברוך הוא אומר לו. על כך אני רוצה להתייחס. כתרים לאותיות, תגין. שואל משה את הקדוש ברוך הוא, לשמה התגין האלו? מה צורך יש בהם? הרי הכל כתוב באותיות. כל הרעיונות, כל המחשבות, כל הציוויים, הכל כתוב. מה מוסיפים התגים? מה יש בהם? אמר לו הקדוש ברוך הוא, יש אחד בסוף הדורות שקוראים לו עקיבא בן יוסף. הוא ידרוש על כל קוץ וקוץ, תילי תילית של הלכות. הוא יפתח את הדגים. מה פירוש הדבר הזה? פירוש הדבר הזה, האותיות מביעות את ההיגיון, את ההבנה, את האמירה. מה פירוש התגין? כתרים לאותיות. דברים שאין בהם טעם, שאנחנו לא מבינים אותם. חוץ מצורת תג, אין שום הבנה, זה לא אות. או במילים אחרות, יש מציאות שאנחנו מבינים אותה. ויש מציאות שהיא בלתי מובנת, אי אפשר להסביר אותה. אז שואל משה את הקדוש ברוך הוא, לשמה אתה, לשמה צריך תגין, לשמה צריך משהו בלתי מוסבר, בלתי מובן. אומר לו, יש אחד בסוף הדורות, שהוא יסביר גם את הדברים הכי לא מובנים. וזה רבי עקיבא. שגם כשהוא רואה חורבן הבית, הוא רואה בזה את הגאולה. אף אחד לא רואה בזה את זה. כשהוא רואה כל המונה של רומי, כולם בוכים, לא מבינים. והוא אומר להם, הוא לא רואה בזה אפילו נפילה, להפך. ועוד יותר מזה, כאשר סורקים את בשרו בסרקות של ברזל, והוא אומר, כל ימי, חיכיתי לרגע הזה. לשון הגמרא. כל ימי הייתי מצטער על הפסוק הזה, בכל נפשך, אפילו נותנת נפשמתך. אמרתי, מתי יבוא לידי ויקיימנו? עכשיו שבא לידי לא יקיימנו? כל ימי הייתי מצטער על הפסוק הזה, כלומר, הגיע הרגע שחיכיתי לו כל כך, מה? מוות ביסורים נוראיים. אומר כן, כי איך הוכיח את האהבה להשם בכל נפשי? רק ככה, שאני לא מקבל שום דבר, אני מוכן להפסיד הכל. אני מוכן להיות בצער לא יאומן. כי אהבת השם לא תויה, לא בשכר, לא בעונש, לא בשכר, לא, לא, לא בהנאה זו, הנאה אחרת. אפילו כאשר המצב הוא, נטול הנאה לחלוטין, בצער עצום. זו אהבה לשמה. כלומר, רבי עקיבא, גם במצבים האלה, הבלתי יאומנו, רואה בהם משהו נחשף, איך זה יכול להיות? האם עוד היה מישהו בישראל כך? ואלו הן התגין שאין בהם שום הסבר, ואי אפשר רק לשאול שאלות, זאת תורה וזו שכרה, כמו ששאלו אותו תלמידה, תשמעו שהגמרא שם אומרת, מלאכי השרת, אמרו מלאכי השרת, בני הקדוש ברוך הוא, זאת תורה וזו שכרה, אפילו מלאכי השרת לא מבינים. והוא כן מבין.
זה חלק מלדרוש על כל קוץ וקוץ תילי תילין של הלכות. זאת אומרת, להבין במקום שאף אחד לא מבין. אז אמר לו משה, רבנו, תראה לי אותו. אמר לו, בסדר, חזור לאחוריך. הלך וישב בסוף 8 שורות. מה זה 8 שורות? אם אתם זוכרים, סופר על רב כהנא שאמר לו, רב, אל תקשה 7 שנים לרבי יוחנן. כל פעם שהוא לא היה מקשה, הוריד אותו עוד שורה, עוד שורה, עוד שורה, עד השורה השביעית. ואז הוא אמר, יהי רצון שיהיו 7 השורות האלה, במקום 7 השנים שאמר לי רב, לא להקשות רבי יוחנן, והקשה מהשורה השביעית. מה יש בשורה השמינית? שם אין לו מקשיב. הוא אמר, רק התלמידים שיושבים 7 השורות יכולים לשאול שאלות. אחרי 7 שורות אין שאלות. אז משה איפה ישב? במקום שלא שואלים שאלות. 8 שורות. ולא הבין מה אומר רבי עקיבא. לא ידע מה הם אומרים. רבי עקיבא, שהיה רואה בכל דבר קשה, דבר טוב, משה רבנו לא היה מבין. עד שהוא שמע פעם אחת שרבי עקיבא אומר משהו בלי טעם, הלכה למשה מסיני. לפחות יש עוד משהו שרבי עקיבא לא מצא בו טעם, מין טק כזה, שרבי עקיבא אומר, אני לא יודע, זה הלכה למשה מסיני. התיישבה דעתו. משה רבנו עומד לפני הקדוש ברוך הוא, מתחבט, והתחנה לפני השם, אמור, השם אלוהים, אתה אכילות על האות את עבדך, את גודלך ואת ידך החזקה, העבר ענה וראה את הארץ הטובה, שבעבר עדן הר הטוב הזה והלבנון. מה? הקדוש ברוך הוא אמר למשה, יען מעלתם בי, יען לא האמנתם בי. לכן, לא תביאו את הקהל הזה למקום. אז מה יש להגיד פה? אומר משה, נכון, בסדר, מעלנו פעם אחת. אבל כל מה שעשינו מאז שנגנית עליי בפעם הראשונה, זה לא נחשב? כל גודלך וכל ידך החזקה שהראית לי בעצם, על ידי התגלתה ידך וגודלך החזקה, כל זה לא נחשב? אז פעם אחת מעלתי, ו-40 שנה של הנהגה, של סבל כל העם, לא נחשב? הוא שואל שאלות. מה עונה לקדוש ברוך הוא? רב לך! מה זה רב לך? שתוק. אל תוסף דבר אליי על הדבר הזה. אמירה פסקנית. זו אותה תשובה שכאן נאמר. אמר לו שתוק. אם היה רבי עקיבא כאן, הוא לא אומר את כל הטענות האלה, הוא אומר, אדרבה, אני רוצה למות כאן כדי להראות שאני אוהב את השם גם כאשר אני לא מגיע לארץ ישראל. אולי היה אומר, כל ימי הייתי מצטער על מקרא זה בכל נפשך. עכשיו שבא לידי, אדרבה. אבל משה לא במקום הזה. מה זה כך עלה במחשבה לפניי? איך שמבין את זה כל אחד, כך אני רוצה, אבל לא. כך עלה במחשבה לפניי פירושו, כך באמת חשבתי לתת את התורה על ידי רבי עקיבא, כמו שאתה שואל. משה שואל את הקדוש ברוך הוא, חזר ואמר לו, יש אדם כזה שיכול להגיע עד הכתרים של האותיות, ומבין גם אותם, ואתה נותן תורה על ידי, אבל הקדוש ברוך הוא, כן, באמת עלתה במחשבה לפניי לתת על ידו את התורה. אז למה לא נתתי? כי העולם לא יכול לעמוד בזה. בדיוק כמו שהקדוש ברוך הוא ביקש לברוא את העולם במידת הדין, עלה במחשבה לברוא את העולם במידת הדין, וראה שהעולם לא יכול להתקיים, שיתף עם מידת הרחמים. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, אם אני אתן תורה באופן הזה של מדרגת רבי עקיבא, אנשים לא יכולים לעמוד. הם צריכים שכר ועונש, הם רוצים לראות שכר, רוצים לראות עונש, רוצים לראות שיש
יש גמול ותגמול, להבין שאין גמול ואין תגמול. זאת אומרת, צדיק יסוד העולם, שוחקים בשרו במסקות של ברסל, בית מקדש נחרב, והכל בסדר. עם ישראל לא יכול לקבל את זה. לכן נתתי אותו על ידך ולא על ידו. כי אתה נמצא במקום של האותיות ולא במקום של התגין. לעובדה, שאתה שאלת למה נגזר עליך מיטה, ולא אמרת, כל יום הייתי מצטער על הפסוק הזה, על, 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 על הגזרה הזו. עד שהוצרחתי לומר לך, רב לך, אל תוסל לדבר אליי עוד בדבר הזה. רבי עקיבא, לא הייתי צריך לומר לו את זה. ואז אומר לו, הראה לי שכרו. והראה לו את שכרו, שקולים בשרו מקולין של ברזל. מקולין. אמר לו, זאת תורה וזו שכרה? עוד פעם. זו שאלה. בא לו הקדוש ברוך הוא שתוק, לא יכול, לא, לא יענה לך. כך עלה המחשבה לפניי. לתת את התורה במדרגה הזאת, הגבוהה, שבו אין לה הבנה. בנקודה הזו, שעלה במחשבה לפני הקדוש ברוך הוא לברוא את העולם במידת הדין, וראה שאין העולם יכול להתקיים ושיתף עם מידת הרחמים. מה זה מידת הדין ומה זה מידת הרחמים? מידת הדין זה דין לכל אחד ואחד על פי יכולותיו. כל אחד עם התורה שלו, מה שמתאים לו, מה שהוא יכול לעמוד בזה. אז לפעמים ידונו את האדם גם על מה שלא עשה, כי לא עשה. אבל אם נותנים תורה לכולם, זו תורה אחת, משפט אחד יהיה לכם. אז זה מידת הרחמים, מפני שאם נותנים דין אחד לכולם, צריך ללכת למחנה המשותף הכי נמוך. כי אי אפשר לבוא בטענות לאדם שלא יכול לקיים את התורה, ולהגיד לו למה לא קיימת. עכשיו אתה עושה משפט אחד שווה לכולם, אתה צריך לרדת למחנה המשותף, הנמוך ביותר. יוצא שמי שיכול לעמוד בזה, עומד בזה בקלות. זה מידת הרחמים. לא מידת הדין. וגם לא דנים אדם על פי יכולותיו, מה שהוא היה ראוי לעשות ולא עשה, אלא על פי מה שהוא עשה בפועל. כלומר, עצם מתן תורה לכולם, אותה תורה, זה כבר רחמים. אבל היה אפשר שכל אחד יקבל את התורה שלו. עם יציאתו לעולם, בא מלאך אומר לו, זה מה שאתה צריך לעשות. כי על פי זה בניתי אותך. פי זה הקדוש ברוך הוא בנה אותך. אז מי שיש לו כוחות, יהיה לו מצוות גדולות. מי שיש לו פחות כוחות, יקבל מצוות פחות. לא זו בלבד, אלא כמו שאמרתי, שאם מצווים על האדם לעשות משהו, אומרים לו זה תפקידך, והוא לא מבצע את זה, אז הוא מקבל עונש. לעומת זאת, התורה שניתנה. אנחנו לא מקבלים, אין עונש כתוב בתורה על מי שלא עשה משהו שיכול לעשות, אלא רק אם לא קיימת מה שהתורה אומרת, זה הכל. זאת אומרת שאם הייתה ניתנת תורה על ידו של רבי עקיבא, הייתה תורה אינדיבידואלית. לכל אחד על פי יכולותיו. רבי עקיבא על פי יכולותיו. אבל גם, כמו שאמרתי, ידונו אדם גם על מה שלא עשה, כי לא עשה מה שצריך. וזה לא, אי אפשר לעמוד בזה. הרי בני ישראל לא יכלו לעמוד אפילו בנבואה הרגילה. ועמוד דבר אתה עמנו ונשמע, ואני אדבר עמנו אלוקים פן נמות. כלומר, לא יכלו להיות נביאים, כדי שהוא העיד אותם לנבואה. זאת אומרת, יש מציאות, שכדי שהוא רואה שאנשים לא יכולים לעמוד, למרות שאפשר היה שיעמדו. הם לא קיבלו עונש על זה.
אם הקדוש ברוך הוא אומר שאתם יכולים להיות נביאים, משמע שהם יכולים להיות נביאים. אם הקדוש ברוך הוא דיבר איתם, משמע שהם יכולים לשמוע. מה פירוש? ואל ידבר עמנו אלוקים. אנחנו לא יכולים לעמוד בזה. מה זאת אומרת? הקדוש ברוך הוא מדבר איתכם, משמע שהוא יודע שאתם יכולים לעמוד, אז תעשו מאמץ. אנחנו לא יכולים. אז הם יענשו על זה שהם לא יכולים? לא. היטיבו אשר דיבר, הוא אומר הקדוש ברוך הוא למשה. אני לא אניש אותם, לא רק שלא אניש אותם, אלא היטיבו אשר דיבר, כלומר, בעצם, זה המדרגה שלהם, זה המקסימום שהם סבורים, הם לא יכולים לעלות יותר מזה. הדבר אחד כן הם נענשו, על זה שלא רצו לעלות לארץ ישראל, ופחדו. כלומר, לא עושים את מה שיכולים, מסוגלים לעשות. כי אחרי שראו את כל הניסים שהיו במצרים, את הנוראות והנפלאות האלה שמעל הטבע, את מה שקרה שיראיש את כל העולם כולו, כמו שרחב אמרה למרגלים, שמענו אשר הוביש את בני אסוף לפניכם, ואני מס לבבנו, אז מאיפה? מה המקום של פחד? ואז זה העונש על כך שהם לא התגברו על עצמם, ועלו לארץ ישראל. ורואים שהמעפילים כן יכלו. אז כמו שהמעפילים יכלו, כולם היו יכולים. אז כללו של דבר, ככה עלתה במחשבה לפניי, כלומר, הייתה אפשרות כזאת. אבל זה מדרגה גבוהה מאוד שלא כל אחד יכול לעמוד בה. זאת אומרת, בסופו של דבר, אנחנו לא רבי עקיבא. לא יכולים לצחוק כאשר המצב קשה. ואנחנו לפחות, כלומר, בדרגה של חכמי ישראל, שדרגה גבוהה מאוד, ושראו את החורבן, אז הם בכו. כלומר, הביאו את רגשותיהם. ולא אמרו, החורבן זה יביא לגאולה ולכן. אותו דבר גם מה שקורה היום. עם ההתעללות, אני קורא, בזהותה היהודית של המדינה. כל כיוון, אם היה עולה באדם. אם מכיוון הסיפור המגדרי, כלשונם, אם הסיפור של שבת ברשות הרבים, אם הסיפור של חמץ בפסח, חגי ישראל ברשות הרבים, עם הסיפור של הגיור, עם הסיפור של מי הוא יהודי. אז מה צריכים לעשות? לצחוק ולשמוח ולהגיד, זה מסימני הגאולה, שלא יהיה, שלא תכלה פרוטה מן הכיס, וכל שיהיה יותר רע, כך יותר טוב. לא. אנחנו לא מדרגה של רבי עקיבא. אנחנו צריכים להביע את הכאב, להביע את המחאה, ולהביע את הרצון ולתת את הכוח למי שלפחות מבטיח שהוא ישנה את הכל מן הקצה אל הקצה. במיוחד את מערכת המשפט. כבר הובטחנו ציון במשפט תיפדה ושווה בצדקה. יהי רצון שיבנה את המקדש במהרה בימינו עוד לפני תשעה באב. אמן.